בואו נדבר על בניית הסכמות בהליך גישור. כדי למצוא מכנה משותף בין הצדדים בהליך גישור, משפחה או כל סוג של גישור, זה עניין קריטי. כדי להגיע להסכמות, על הצדדים להימנע מהטחת האשמות נגד הצד השני. טענות והאשמות מקטינות וגורמות לצד השני להתגונן ולתקוף בחזרה. לעומת זאת, גישה שהיא בונה הסכמות, רואה את המצוקות של הצד השני, לוקחת עליהם אחריות. צריך לשים לב, המטרה היא להגיע לפתרון ולא להיות צודק וגם לא לחנך. כאשר זוגות מתמקדים בשיתוף פעולה ולא בקונפליקט, הם סוללים את הדרך לפתרון חלק יותר. צריך לזכור, גישור אינו עוסק רק ביישוב חילוקי דעות. למעשה מדובר בבסיס הסכמות שהצדדים מגיעים אליו כדי להפוך להיות הורים יותר טובים לילדים שלהם. אמצו את גישת בניית ההסכמות כדרך חיים. וככה אפשר להפוך כל מצב מאתגר למצב קונסטרוקטיבי גם ביום יום.